מיכאל סמירנוב, שמוכר לנו יותר מהמשחקים הקצרים, הוא כבר קורץ קדימה. סיוון שטרנפלד, שני ברגר אלעזרי ועדן ראובן, בבקשה להגיע לטקס הענקת המדליות מיד אחרי ההזנקה הבאה. כבר מתייצבות מאלי מרעות באחד, נעמי מזיכרון בשתיים, אנסטסיה ממשגב בשלוש, עדי מקריית-אונו בארבע, יובל ממכבי כפר המכבייה בחמש, עופרי מהפועל עמק חפר בשש, דור מבני הרצליה בשבע, אביטל מבת ים בשמונה. מיכאל סמירנוב ממשיך להוביל, אלכסנדר קוגן בארבע, מנסה לסגור את הפער. מקסים ציפרוב מזיכרון רוצה מדליה לעיר הצפונית במסלול 5, ותראו מה עושה אלכסנדר, איך הוא סוגר, האם זה לא מאוחר מדי, כמה כוח הוא שמר. איזה שיפור, כל הכבוד לכם, יפה, יופי, ומדליה לזיכרון.